זיכרונות, לחן אורי כהן, ריקוד טוביה טישלר. אני רוצה באמת להקדיש את זה לאורי כהן, זכרו לברכה, שהוא הלחין כמובן. אנחנו הולכים עם רגל ימין, כיוון ההתקדמות, ימין, שמאל, ימין, שיוף, שמאל, ימין, שמאל, שיוף, לפנים, לאחור, והחוצה השאייה. אנחנו מסתובבים פנימה. שמאלה, שתיים, שיוף עם ימין, לפנים, לאחור, ציר על ימין, ימינה, הולכים החוצה, ציר על שמאל, שמאלה, ועם ימין, לאחור, וסוגרים. וזה חוזר פעמיים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לפנים, לאחור, ושאייה החוצה, פנימה, 2, 3, קדימה, לאחור, ציר, 1, 2, ציר, אחור, 2, סגור. חלק שני, אנחנו מתחילים עברת משקל. ימינה ושמאלה עם שיוף לפנים, לאחור, ועלייה על אצבעות למעלה, לכיוון השמיים. משקל, משקל, ימינה לעבור, סיבוב ימינה ושיוף. סיכול, סיבוב שמאלה, שיוף ימינה, סיכול. על קו המעגל, חילוף סיכול, ימינה וסגירה. וחוזר, 1, 2, שייף לאחור, 2, עלייה. משקל, משקל, לעבור, סיבוב ו... שקל, סיבוב לשמאלה, 1, 4, חילוף סיכול ימינה, ימינה וסגירה. אנחנו מתחילים את כל הריקוד מההתחלה, כשבסיום הריקוד, במקום סגירה, עושים ימינה, לא סוגרים, רק מרימים את הידיים למעלה, לכיוון ההוא.